אהלן, היום בבלוג אני רוצה לדבר על החלטה שעשינו. אנחנו מתכוונים באוגוסט לצאת לכרגע זמן בלתי מוגבל לתאילנד. עכשיו, אני גרתי בתאילנד ואשתי מתאילנד, הבן שלנו נולד בארץ וגרתי שם כמעט 8 שנים. חזרנו לפה, אנחנו כבר 6 שנים בתל אביב, ביפו, והחלטנו שבאוגוסט, זו הזדמנות, כי הוא, הבן שלנו לגן חובה, זו הזדמנות בעצם, א', שישפר את האנגלית, ב', את הטייט, שהוא כמעט ולא דובר, העברית שלו כמובן, הוא מדבר שוטף. זהו, עכשיו אני רוצה ככה לשתף אתכם. בעצם בתהליך עצמו שאנחנו בודקים בתי ספר, האם לשלוח אותו לבית ספר בינלאומי, ישר שמגיעים באוגוסט כבר יש להם איזה מחנה, או פשוט לחכות, לעשות לו שיעורים פרטיים באנגלית, לחזק אצלו את השפה הנוספת, ואז לשלוח אותו לגן בינלאומי. כן, אלה לבטים, מקום מגורים, בעיקרון חשבנו על וואהין, שזו עיירת חוף ליד בנקוק, בערך שעתיים מבנקוק, ולא בנקוק, אני גרתי בבנקוק, וזו עיר מאוד עמוסה, פקוקה, למרות ששם באמת מרכז העניינים. אך אם יש לך אפשרות, וכרגע יש לנו אפשרות, אני יזם אינטרנט ככה, שעבודה שלי בעצם אונליין ולא משהו במשרד כרגע, אז חשבנו לנסות את הדרך הזו. כמובן, אני אשמח שאתם תגיבו מה אתם חושבים, אם גם אתם מתכננים לצאת לאיזו תקופה, ואשמח באמת שתשתפו ותכתבו פה למטה את כל רעיונותכם, דעותיכם, חן. זהו, נתראה בבלוג הבא. להתראות, ותודה על השיתוף. ביי ביי. תודה שצפיתם. ביי.